זה מה שנשאר מקולנוע אלנבי. הגעתם לרד לכביש. עצבות, בניין מדהים שנהרס כדי לבנות עוד בניין במקומו. בואו נלך לראות עד איפה מותר לי להגשת. זה שיזרקו אותי. תיאטרון. מועדון הומואים זה היה. מה לא? היסטוריה נהרסת לנו. הבן של אחותי בן 6 התגלה לו סרטן. אני זוכר שלקחתי את אח שלי מבית החולים והלכנו לראות קונצרט. אבל לא זוכר איזה סרט זה היה, אולי קריי בויז, אין לי שום מושג. הסרט לא היה חשוב, אבל הקולנוע היה כאן. כל תל אביבי ותיק, אני בן 55, יש איזו היסטוריה במקום הזה. זה עצבות, איך לא נלחמנו על המקום הזה? לא, הכל פה סגור, נסתם. אוף, כאן הייתה הכניסה, זכר נכון, הקולנוע. איפה שהם הרסו עכשיו זה, אני זוכר שמועדון אלנבי 54 היה. שאחלה היה מועדון, וואלה, אחלה מועדון. רגע, אני יודע שזה עכשיו יהיה יותר קשה, אבל אני בכל זאת ב-54, אני צריך לחפש פה. אני הולך לראות את הפסאד שלו, ממש בפעם האחרונה לפני שזה נהרס. פי מלא אבק. ידע בעלי, זה הייתה אומרת לך.
אלנבי, פינת גדרה, עצבות. אני הולך לצד השני, רגע, עושים את הרס, רק עכשיו שיש מלא מקומיות. חכו רגע, אני אגיד שלום ביחד לקולנוע אלנבי, לפני שאני הרס, הנה, אוטובוס 47, אבולעפיה נפתח פה עכשיו, אנחנו מדברים על אוקטובר 2017. ביי ביי, מקום מדהים. איך נפלו גיבורים, אחד מבתי הקולנוע והמודונים הכי הכי נחשבים בתל אביב, כיכר דוד. כיכר מגן דוד. עצבות, עצבות. בוא נראה רק את הצד השני, אני יודע שזה כבר נמאס לכם לראות, אבל זה היסטוריה. אני גם נראה רק את החזית מהצד השני, וזה בניין בארוס מדהים. אבולעפיה. ממש נפתח לפני חודש, לדעתי. קו 4, מונית שירות. עוד... אני רואה את זה מפה. אני חושב שכבר מחר לא יהיה פה. להתראות קולנוע אלנבי, להתראות מועדון אלנבי 54. אהבתי אתכם מאוד.